פיצי, קשה לי להגיד את כל מה שאני חושבת ומרגישה. מה שאני יכולה להגיד לך זה שאם הייתי צריכה לבחור שוב ולעשות החלטה שוב, הייתי עושה את אותה החלטה בדיוק. אתה פשוט מקסים, נתת לי חיים מדהימים עד היום וימשיכו להיות ככה להבא. מפנקים, מעניינים, מצחיקים, שמחים, וברגעים הקשים גם תמיד היית שם בשבילי. נורא קשה לי לסכם את זה, אבל אני אוהבת אותך בהרבה. אז שיהיה לך יהיו לך עוד הרבה שנים טובות ויפות, ביחד עם הילדות והנכדים והחתנים, והייתי ביחד, ועד 120 כ-20. ביי מותק. Happy birthday, Saba. We love you, we miss you, we wish you a lot of health and happiness, and to see you together again. We wish to visit you soon. Yeah. Same, thanks. Love you. אבא שלי יקר, אני מודה לך. תודה על היותך. תודה על זה שאתה אבא שלי. תודה שתמיד ראית את הטוב שבי, שתמיד האמנת בטוב שבי. תודה רבה על השראה גדולה שאתה, על מחויבות ועל מסירות ועל נתינה ועל דבקות ועל הליכה בדרך. תודה רבה על ההשקעה בי ובנו, גם בי ובמיכל כילדות וגם במשפחה שלי, בבנות שלי, בנכדות שלך. תודה רבה על הסבא המופלא שאתה בשבילן. תודה על זוגיות מופלאה שלך ושל אמא שהיוותה השראה נורא גדולה בשבילי בחיי. תודה על תחושת ביטחון עמוקה שהתווית והתוויתם עבורי, שתמיד נמצאת שם, שתמיד אני יודעת שיש לי קרקע רכה לנוח עליה ושיש על מי להישען תמיד. כנראה שזו תחושה שתישאר איתי לנצח. אני אוהבת אותך מאוד, אני מאחלת לך מזל טוב, אני מאחלת לך שיהיה לך שמחה בלב שלך, שיהיה לך השראה הולכת וגדלה תמיד בעומק הנשמה וההוויה שלך. ואני אוהבת אותך כל כך, וכמובן שאני מאחלת לך בריאות והמון זמן נעים וטוב ביחד עם המשפחה ועם החברים. אני אוהבת אותך מאוד, מזל טוב. אהלן, סבא יפי היקר והאהוב שלנו, מאחלים לך מזל טוב ליום הולדתך, פשוט השראה לראות איך אתה חי ושמח ובברידג' עם החברים והמשפחה, ואתה יודע, צעיר ברוחך, לב ענק, כיף גדול תמיד להיפגש איתך, לשוחח איתך, להיות איתך עם המשפחה. מאחל לך הרבה שנים של שמחה, של בריאות, של כיף, של הנאה, עם אורנה יקרה ועם כל המשפחה. אוהבים אותך מאוד מאוד, אתה איש יקר ומיוחד, ומאחלים לך הרבה שנים של שמחה, בריאות ואהבה. ביי, להתראות. סבוש, מזל טוב, אני מאחלת לך אושר, אהבה, שמחה, בריאות, כזה שתהנה עם סבתא, עם כל המשפחה וכזה, וחוויות. זהו, אוהבת אותך, מזל טוב. סבא, מזל טוב. אני מאחלת לך אושר, שמחה, בריאות, אהבה. ואני רוצה להגיד לך תודה. תודה על כל הפינוקים שאתה תמיד עושה לי ולהדר ולנעמה. תודה על זה שאתה לוקח אותנו לקולנוע או לג'פניקה כשסבתא רוצה לישון בבית. תודה על זה שכל פעם שמזכירים לידי את המילה ראשון לציון, אני נזכרת בכל החוויות שלנו איתכם. תודה על זה שאתה תמיד נותן לי ולנעמה לשחק לך בטלפון כששלנו נעול ואמא ואבא לא יודעים. לא שמעתם את זה ממני. תודה על הכל. תודה על זה שאתה אבא מדהים לאמא. תודה על זה שאתה סבא מדהים בשבילי. תודה על זה שאתה בעל מדהים של סבתא. תודה על זה שאתה בן אדם מדהים. מזל טוב. מילקי גם מוסרת לך מזל טוב. אז זה טוב סבוש, יום הולדת 80, שמח! מזל טוב, סבא יפי, אוהבים אותך.
פישלה חמוד, אוהבים אותך מאוד מאוד, ומאוד רוצים שתמשיך להיות שלנו, כמו שאתה תמיד. דורוש, אז איך מציירים את פיש? מציירים פיש. אז אנחנו מתחילים. איך מתחילים לצייר פיש? נתחיל מהסנפירים שלו. וזה לא סתם פיש. זה פיש דג הזהב, שנותן את המשאלות לכולם. נכון. ותגיד, איך מראים שהוא הסבא הכי מושלם? שהנכדים שלו נשארים כולם באהבה גדולה כלפיו, בהערכה רבה, והוא באמת באמת אוהב את כולם. הוא יודע לאהוב. ותגיד, איך מראים שהוא האבא הכי שווה? אני לא זוכר, נדמה לי שיש לו 2 ילדות שאוהבות אותו. ואנחנו רואים ילדה אחת ועוד ילדה. איזה מהם זאת יעל ואיזה מהם זאת מיכל? אז מיכל זה מגיעה מאיזשהו אי באמצע הים. אם אפשר לראות שזה אי מאוד נחמד. אז משם היא מגיעה, ובדילוגים קלים. ואנחנו גם יודעים שהאבא המושלם הזה, והבעל המושלם, והסבא המושלם, מכין אוכל מושלם. הוא מאוד מאוד אוהב לבשל. ומה הוא אוהב לאכול? הוא אוהב לאכול דגים. ואיך אתה מראה שהוא בן הזוג המושלם? אני חושב שזה די טבוע בו, וצריך מאמץ מאוד קטן להראות כמה הוא יודע וכמה הוא אוהב. והוא גם יכול להיות דג משאלות, שכשמישהי צריכה איזשהו דבר קטן, הוא ידע תמיד לפנק אותה. ואיך אתה מראה שהוא שחקן ברידג'? הוא פשוט מסתיר את כל הקלפים קרוב לחזה. הוא שומר אותם ממש ממש קרוב לחזה. יש לזה, זה נקרא hand. אז הדגים שיש להם ידיים מחזיקים את זה ממש קרוב. הוא שומר אותם ממש ממש קרוב לחזה. יש לזה, זה נקרא hand. אז הדגים שיש להם ידיים מחזיקים את זה ממש קרוב. איזה דג חתיך יצא לך. ברור, כי הוא שומר על עצמו. הוא עושה את כל הדברים הנכונים. אין סיבה שהוא לא יהיה חתיך וחמוד. ואין סיבה שלא נאהב אותו כולנו. פישקוש, מזל טוב. מזל טוב, פישקוש. פישלה המתוק. אורנה נתנה לנו רק 40 שניות, ויש לנו הרבה יותר מ-40 שניות מה להגיד. אז דבר ראשון, אנחנו רוצים לקטר על 40 השניות האלה, לא, אנחנו רוצים להגיד לך מזל טוב. אוקיי, כן, בסדר, ושיהיו לך חיים טובים עם אורנלה כרגיל, שימשיכו לך החיים הטובים עם אורנלה ועם הנכדים ועם הילדים. לא, אבל אני רוצה לדבר על 40 שניות האלה. כי יש כל כך הרבה מה להגיד, באמת יש המון מה להגיד על פיש, ועל זה שהוא באמת בן אדם חזק, שהוא כבר הרבה שנים, מ-74 נשוי לך לאורנה, וזה לא דבר פשוט. תצלם מלמעלה, זה נראה לא טוב. זה לא נראה טוב? רגע, עוד כמה... ועברו 40 שניות וכמעט לא אמרנו כלום, ויש לנו עוד המון מה להגיד. לא עברו? עברו, אבל
אורנלה ופישלה, אל תקצרי, שיהיו לכם חיים מדהימים, כן, מדהימים, כן, מדהימים. נכון. הרבה כיף ובילויים. וכיף. ושאורנלה תנצח לפעמים בברידג'. ושמירת חניות, כן, וברידג'. נכון. וכיפים, וארוחות, וטיולים, ומלא חבר'ה וחברים. מענתה לברונזה. ביי. פיש היקר והחמוד שלנו. יום הולדת 80 לא כל כך מסתדר לי עם הדמות שאנחנו מכירים כבר כמעט 50 שנה. לא שוכחת את התקופה שאורנה צלצלה ואמרה לי שיש איזה חזאי חמוד והיא רוצה למשוך את תשומת ליבו והיא הולכת לטאטא את המשרד שלו. והנה תראה מה יצא מזה. משפחה נפלאה, אתה ואורנה הקמתם יחד עם הבנות מיכל ויעל. אז אני ואורי רוצים לאחל לכם הרבה בריאות, אושר, נחת מהבנות, מששת הנכדים המקסימים, ובעיקר המשך זוגיות נפלאה לך ולאורנלה, ושתמשיכו לחוות חוויות, לטייל בעולם וליהנות מהחיים. שולחים לכם חיבוקים ונשיקות, במיוחד לך ביום ההולדת, עדנה ואורי. היום יום הולדת, היום יום הולדת לדוד פיש. חג לא שמח וזה לא פורח, היום יום הולדת לדוד פיש. מזל טוב פישקוש עד 120, שתמשיך לבלות וליהנות עם המשפחה החמודה והמתוקה שלך. אנחנו פה ברצף בשרשרת ארוכה. ריבוף, מה את רוצה לאחל לדוד פיש? שיהיה לך טוב, יהיה לך המון מתנות. מאוד חשוב, נכון. ושיהיה שלום ושיהיה שקט ושיהיו לך המון חוויות עם המשפחה החמודה שלך, ואנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך. ואנחנו גם, כולם אוהבים אותך ואפילו חוץ ממנו, וגם אנחנו. גם אנחנו וגם כל העולם, נכון. וגם כל העולם, והבית הקטן האוהל שלנו אוהב אתכם, וכל האנשים אוהבים אותך. וואו. וגם האוהל וגם הגיטרה, כל אלה אוהבים אתכם. כולנו מאוד אוהבים אתכם, ואותך במיוחד פישקוש, ומזל טוב ויום הולדת שמח. נשיקות, נשיקה. ביי ביי. ומזל טוב לדוד פיש, אנחנו אוהבים אותך. נשיקות. פאפה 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 פיש בן 80, פאפה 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 פיש בן 80, פאפה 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 פישקוש, אנחנו אוהבים ואוהבות אותך מאוד מאוד. תמשיך לגדול ולהתפתח וללמוד מלא שפות. ותמשיך ליהנות מהרגעים הקטנים והגדולים בחיים, מהמשחקים ומהמשפחה ומהברידג' ומהפטנק ומכולנו. אנחנו אוהבים אותך ואוהבות אותך הכי בעולם. ייי! דוד פילי, כנראה הרבה זמן לא שמעת את המילים האלה. בגלל ההתרגשות שלי אז אני קצת אקרא את מה שכתבתי. גיל גבורות הוא ממש סימן דרך. בשונה מהתקופה האחרונה, גם אם היא הייתה ארוכה. הרבה זמן בחיי היית בשבילי דוד פילי. הדוד שאיתו משחקים ואיתו מחשבים ואיתו בונים ואיתו עושים ואיתו מדברים ואיתו פותרים ובעיקר אותו אוהבים. החיים מציבים אל מולנו אין סוף מצבים, חלקם לרוחנו וחלקם לא, ולצערי הגענו למצב שלנו היום. אבל כלום לא ייקח את השנים הטובות והנפלאות שאותם עברנו ביחד, וזה בעצם הזיכרון שלי. תודה ליעל שבאומץ רב הרימה את הכפפה ונתנה לי את הזכות לברך אותך. וכמובן לא הייתה אופציה אחרת. אז מה מברכים דוד שזכה בכל כך הרבה טוב סביבו, בעיקר בריאות ונחת, וכל הסובבים ואוהבים אותך. כל היתר זה בונוס. עד 120, אוהב תמיד.
ביי דוד פילי. מזל טוב אפי שלנו, אוהבים אותך מאוד מאוד, וכל החיבוק כולו בברכה המורחבת בהמשך. כשהיינו ילדים שיחקנו בחולות על שפת המים הגדולים. אפי שלנו, כשהיינו ילדים, אכן שיחקנו בבריכה ליד המים הכחולים, ומקליפורניה הרומן הלך והתחזק, חצה ימים ויבשות, המשחקים התעדנו, שינו צורה וצבעים, החיוכים התרבו, והאהבה רק הלכה והתחזקה. פיש יקר שלנו, חבר שאין שני לו, של שנינו ביחד ושל כל אחד לחוד. אתה איש מקסים, חכם, נעים הליכות, מחוייך וכיפי ביותר. ואנו מאחלים לך, חברנו האהוב, שימיך ימשיכו להיות עטופים באהבתה של אורנה שלך ובנחת מרובה ממשפחתך היקרה, שכל הטוב הזה שבנית סביבך ימשיך להשאירך בבריאות מלאה, בעניין ובשמחה. אוהבים אותך מאוד מאוד, מזל טוב, שלומית ויורם. חככה, אני רק בן 70 ונהנה מהחיים הטובים. מזל טוב לפישלה, שאני אוהבת הכי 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 בעולם, לאיש המתוק והמקסים, שאכפת לו מכל דבר, ובשקט ובצנעה עושה כל כך הרבה דברים חשובים. אני אוהבת אותך ומאחלת לך רק חיים טובים עם אורנלה והמשפחה והחברים, ושתמשיך להיות בריג'אי מדופלם ולנסוע לטיולים וליהנות מהנכדות והנכדים. חבר אהוב שלי, אני פה בבסיס מראה לך קצת ירוק בעיניים, טבע מדהים בבסיס התקשוב. רוצה לאחל לך מזל טוב, להגיעך לגיל 60, צעיר, מלא מרץ, אבא מקסים, סבא מקסים, והעיקר איש הברזל. מאחלת לך זוגיות מדהימה, בריאות, רק טוב, שתמשיך להיות חד, חביב, נעים, חכם, טוב בברידג' ובכלל, חבר. אז שיהיה לך עוד המון שנים של אהבה מכולנו, של חיבוק ממני, של חפינה קלה מהמילה לחפון. אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. חיבוק גדול, עד 120. ביי ביי. פישלה חברנו היקר והוותיק, בהגיעך לגבורות אנחנו שולחים לך המון ברכות. שיהיו לך עוד הרבה מהולדת נחמדים, יחד עם המשפחה, עם הנכדים, עם הילדים, עוד המון משחקי ברידג' נחמדים, ושתנצח כמובן את כולם. והברכה הכי חשובה, שלא ינוחו המזוודות, בעיקר מהסיבות הנכונות, זאת אומרת שתמשיכו לטייל באוויר, בים, בנהרות, תראו עולם, תשמחו, תחגגו. בקיצור, כל מה שאתה עושה, אתה כנראה עושה טוב מאוד, אז תמשיך כך עוד המון שנים. אוהבים אותך. כולנו. לפיש יקירנו, ברכה מעומק ליבנו האוהב ליום הולדתך 80. דודיק ואני מאחלים לך שתזכה לזכות עוד שנים רבות מעמלך, שתזכה ליהנות ממשפחתך האוהבת, שתזכה ליהנות מזמנך הפנוי, שתזכה באהבה רבה מכל הסובבים אותך. אנחנו אלה ודודיק אוהבים אותך מאוד ומאחלים לך את כל הטוב שבעולם. הרבה נשיקות פיש, שיהיה לך הכל הטוב שבעולם.
לפיש חברנו היקר במלאת לך 80 שנה. יש ונגמרת תקופה ולא מביטים לאחור, אלא קדימה אל עבר העתיד הקרוב, ועל דברים שנעשה לרוב, על חוויות עם נכדים באושר, ועל משפחה אוהבת, ועל אישה מיוחדת שאיתך צועדת. המשך להיות פעיל ומלא נתינה ומרץ נעורים. המשך לחיות חיים בריאים ומאושרים. מאביבה ומרסל. פיש, חבר יקר, אהוב ומיוחד, בורכת. אתה בהחלט איש שיודע, בעל חוכמה וכישרון, אינטליגנט, חד מחשבה, פוקח עין, רואה ויודע, מתעניין, שוקל ובוחן כל דבר מהנעשה סביבך. אתה לומד עם השנים לחיות עם כל השינויים, לרקום סיפור חיים, ותמיד לדעת את הטוב, לשמר ולדעת שתמיד יש מקום מחדש להתחיל, כמו כרגיל. הגד לעצמך בכל יום ובגדול. היום הזה יהיה נפלא, יותר טוב מאתמול. היום הזה יהיה טוב מאתמול, יותר טוב בגללי. היום הזה יהיה נפלא, זו הבחירה שלי. דודו ברק. אוהבים אותך פיש ומאחלים לך המון המון מזל טוב, באהבה גדולה, ושתדע תמיד רק אושר, בריאות ושמחה. אור ואהבה עם אורנה המקסימה, הבנות, החתנים, הנכדים והנכדות האהובים. ביי. ביי פיש. ביי ביי. מזל טוב. מזל טוב. היי פיש יקירנו, אני יושב ליד ברכה, וכרגלי בקודש אני תכף קונה כל מילה שהיא אומרת, וחושב מה עברנו מאז ימי חולון העליזים. איך עבר הזמן ורק בטוב. כולנו, שיהיה לכולנו טוב, ועכשיו ברכה. שובל, החבר האהוב שלנו, מה אומר לך? אני מברכת אותך בשם שנינו, באהבה גדולה, שכל מה שאתה מאחל לעצמך ויותר מזה יתקיים. החברות שלנו יש לה טעם של מוזיקה טובה ווריאציות טובות, וכשאורנה מצטרפת בשמחה לחברות הזאת, היא מוסיפה לנו נופך וטעם של שוקולד מתוק, והיא יודעת במה מדובר וגם אתה. עברנו דברים יפים ביחד, ועוד הדרך נכונה לנו. תמשיכו שניכם עם העשור החדש שלך, בבריאות טובה, בנחת מהילדים, בעניין רב, בהתחדשות, ולא לשכוח את החברות הטובה. אז כל טוב שובל, חיבוק גדול לשניכם, ודרך טובה בהמשך. יקר, בעצם פיש האהוב שלנו, מה נאחל לך שהגעת בכזה מושלם, יפה, חכם, בריא לגיל 80, שרק ימשיך להיות ככה, הרבה נחת, הנאה, מאישה שלך מקסימה, מהילדים, מהנכדים וגם מאיתנו. אוהבים לאללה, שרה ויורם. פיש אהוב שלי, אני אוהבת אותך מאוד. מזל טוב ליום ההולדת העגול שלך. שיהיה לך המון אושר, המון בריאות, אריכות ימים, עם המשפחה הנפלאה שלך, עם האישה ההורסת שלך. אוהבת את שניכם מאוד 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 מאוד. אושר גדול. מזל טוב אהוב שלי. אפי היקר, יום הולדת 80. אני מאחלת לך מזל טוב, בריאות איתנה, והנאה מכל הפעילויות שמעשירות את החיים שלך, כמו הברידג', כמו הבורסה וההתנדבות בעמותת פוש. תמשיך לחגוג את החיים, תהנה מטיולים, בילויים והנאות קטנות כגדולות עם אורנה אשתך הנפלאה והמשפחה המהממת שלך. חיבוק והמון המון מזל טוב. היי אפי. אפיש. מאחלים לך שנים טובות עם עצמך. עם אורנה. ועם החברים. משלושתנו. אפי יקר, שכננו האהוב, איש הבישולים והתבלינים, שתמיד יודע מה להציע לי, מה להוסיף,
ותמיד נענה להעיר את הילדים בבוקר. לשכן שלי, השותף שלי, לאהבה, לטיפוסים בגגות, לקבלת החלטות. המון המון מזל טוב, אושר ואושר עם אורנה, הנכדים והילדים וכל המשפחה המורחבת, וכמובן איתנו השכנים. בריאות ואושר עד 120. מאחלים גלית, אייל, רום, גיא ורז. אפי, חבר יקר שלנו, הגעת ל-80 גבורות. מה נגיד לך, צילה ויורם? חבר ברשימת המברכים אנחנו בטח הכי צעירים. כל החברים שלך הוותיקים מכירים אותך עשרות בשנים. ואנחנו פחות. אבל למדנו לאהוב אותך, לראות את כל התכונות הטובות שלך, בשקט שלך וברוגע שלך אתה משיג כל דבר. ואני אישית מאחלת לך שבעשור הבא נוכל לבלות ביחד במסעדות, להתראות אחד בבית של השני. תמשיך ליהנות מאשתך, זוגתך, חברתי הכל כך טובה. תהנה מכל המשפחה היפה שבניתם, ואני אעביר את רשות הדיבור ליורם. האמת היא שאני בכלל שכחתי לדבר איתך, והייתי באמצע ריצה. אז פתאום צילה התקשרה אליי, אז חזרתי מיד, רציתי לברך אותך. אז אני אגיד לך שאתה חמוד ומקסים, ואני מאוד אוהב אותך. אוהב לשמוע את הבדיחות שאתה מספר לי, את כל ההתנדבויות שלך. באמת מעריך ומוקיר, וכמובן אשתך החמודה שכל בוקר שהיא קמה היא צריכה להגיד תודה רבה שהסכמת להתחתן איתה. וזהו, מזל טוב והרבה בריאות. ביי. ביי. אפי יקירנו, ולו כל מה שתבקש יהי, בריאות, אושר וחיוך נצחי. מאחלים נוגה ויוסי. אפי היקר, המון המון מזל טוב בהגיעך לגבורות. מאחלת לך המון המון בריאות לעוד המון שנים, ושתמשיך לטייל וליהנות ולבלות עם אורנה ועם המשפחה המקסימה שלך, ולשחק ברידג', ושנתראה בשמחות. מזל טוב. אפי היקר, ברכות בהגיעך לגבורות. אתה אדם סקרן וחכם, איש משפחה מסור. חי באהבה רבה עם אורנה המדהימה, ויודע מי הבוס בבית. מתמיד ללמד ולקדם ילדים במתמטיקה, ולהעשירם מהידע שלך, וגם אפילו להביאם להישגים טובים. אתה שחקן ברידג' מצוין, ולאחרונה הצטרפת בהנאה רבה לקבוצת המגלגלים. אתה לוקח את משחק הפטנג ברצינות האופיינית לך, ואתה נחוש להתקדם ולנצח בתחרויות. אנחנו מאחלים לך להמשיך עוד הרבה שנים בעיסוקים השונים והמגוונים, בריאות טובה והמשך חיים משותפים ומאושרים עם אורנה, הרבה נחת מהילדות ומהנכדים. באהבה, נעמי ויגאל זעירי. שלום, ברכות לאפי היקר לרגל הגיעך לגבורות. את אפי החמוד זכיתי להכיר במועדון הברידג' הרחובותי, והוקסמתי. גיליתי שחקן מעולה, אדם שקט, ענוותן ורגוע, איש אשכולות, נעים הליכות, בעל חיוך מלהבב, אוהב אדם, חבר נאמן, נדיב וחכם. אפי, חבר יקר, אם תביט לאחור, בוודאי תבחין בשובל של אנשים ששבית בלבבך החם והאוהב, ובראש וראשונה רעייתך האהובה, אורנה, בנותיך ונכדיך הנפלאים. אורנה יקרה, וואלה, בורח בפרטנר נפלא לחיים. אז לרגל הגיעך לגבורות אפי, אני מאחלת לך בריאות איתנה, הרבה נחת מבני משפחתך הקסומים. תמשיך להיות אפי המקסים עם עיניך הירוקות שופעות האהבה, אופטימיות וחבבת החיים. עד 119 שנה להחזר ציוד. מעומק לב, אילנה צנעני.
סבא פיש בן 80